שלום לכולם, קוראים לי אליאם נתן ואני בכיתה י' א'3 בבית ספר רוני איי. כיתה ד' הסתעפתי לצפים ומאז שבט כרמל נכנס ללב שלי. השבט הוא הבית השני שלי ואני מבלה בו לא מעט שעות לחיי. לבני השבט משנותיו הראשונות ב-2016 היה צריף, וב-2017 הוקם מבנה חדש. במבנה ישנם חדרים שונים, כגון חדר שכבג, חדר נעורים, חדר צפיות, אולם והחדר מרכזי. בשנים הראשונות בצופים עוברים הרבה פעולות שמשחקים בהן, בהמשך השנים עוברים פעולות עם יותר תוכן, אבל גם בהן משחקים. כיתה ט' עוברים קורס הדרכה ובכיתה עוד מדריכים צעירה ומצטרפים לשכבג. בשאר השנים בשכבג יש הרבה מאוד תפקידים שאפשר לעשות ולהשפיע על הרבה אנשים. חוויה האישית שלי למדתי המון ומאוד נהניתי. בכיתה ד' הדבר מדריך אותי אנשים מדהימים שחורטים לי בזיכרון כמו המשפחה. בכיתות ז' עד ט' הכרתי המון חברים מבתי ספר אחרים שלא היה סיכוי שהכיר אותם אם לא דרך המסגרת הזאת. בכיתה י' היה לי קושי בהדרכה, שנה אני מדריך כיתה ה'. שבט כרמל הוא בעצם בית ומשפחה ענקית וחמה ואני תמיד הרגיש שם בטוח. שמח שאני בצופים, במיוחד בכרמל, חושב שהייתי בן אדם אחר בלעדיהם.